שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. לפני כמה ימים שמעתי רעש מוזר מבעד לחלוני, שמעתי צליל מוזר, שמעתי גאה, גאה, גאה. ואז אמרתי לעצמי, מה זה יכול להיות? האם זה ברווזוני ענק? לא, ברווזי ענק, ברווזון זה דבר קטון. אם זה ענק, זה לא יכול להיות ברווזון ענק. לא משנה. מה זה, אולי זה חייזרים שלבשו דמות ברווז ענק? לא יודע אם ענק, אולי בינוני? ומזמרים פה בשכונה מבעד לחלוני? ברווזים? זה לא הגיוני, זה לא אזור המחיה המתאים לברווזים. כנראה זה עורבים, עורבים. אני שללתי את רעיון הברווזים. זה עורבים. בא עורב ואמר לי, קרא, קרא! וזה היה נשמע כמו גא, גא! זה ממש דומה. כי ברווזון ועורב הם ממש דומים. לשניהם יש כנפיים. מצד שני, זה כמו להגיד שדני דוויטו וארנולד שוורצנגר דומים, כי לשניהם יש רגליים, והם בכלל דומים. נגיד זה ברווזון, גא, גא! וזה עורב, קרא, קרא! עכשיו הברווזון הוא אוכל דגיגונים. הוא התבלבל. והעורב הוא אוכל קול, הוא יכול לאכול עכבר מת ונדרוסון, כאילו חתול דרוס בכביש. הוא יכול לאכול כל מיני שקיות זבל ודברים. הוא בא אוכל מהזבל שאריות של סרדינים, כאילו זה הדגיגונים שלו. בגלל שהוא אוכל גם נבלות, תמיד הוא אומר קרא, קרא, הוא כאילו, הוא קורא לכל החיות ואומר להם, לכו מכות, תקראו אחד את השני, קרא, קרא אותו, קרא. לא, זה הברווזון, קרא אותו, קרא. כי הוא רוצה לאכול מנה חמה, הוא רוצה לאכול מעורב ירושלמי, כל מיני איברים פנימיים ככה, לוהטים. פעם ראיתי עורב אוכל דנונה. שיט, זה פרסומת. פעם ראיתי עורב אוכל יוגורט כלשהו. הייתי בסנוקר והוצאתי כסף, חיכיתי לחבר שלי וראיתי עורב נוחת בשולי הכביש ואוכל קופסת דנונה, יוגורט כלשהו. הוא אוכל ואוכל והמקור שלו נהיה לבן. איזה סוס! זה כאילו כינוח, אחרי שהוא אכל נדרוסון מצוי, חתול דרוס, הוא כאילו, הוא אוכל דנונה, יוגורט. איזה סוס! כאילו זה טוב לקיבה, זה לעיכול כזה. העורב הזה סוס, כאילו כמה... איך הוא אוכל? איזה קיבה יש לו? כאילו... אבל למה קוראים זה... למה קוראים זה כאילו כמו סוס? כי סוס, מה? סוס הוא נקבה בעצם. סוס הוא סוסה. כי מה הוא אוכל לסוס? תבן וקש? איזה נקבה? איזה לפלף? מסכן כזה, מה אפן? פתטי. מה זה? מה הוא אוכל? שיבולת שואל? זה לא יפה. תחזיר לשואל את השיבולת שלו. למה הוא אוכל את השיבולת של השואל? זה לא יפה. השואל הרי הרומומי. השואל אמור לאכול שיבולת סוס. נכון? נכון, המילה סוס היא מעניינת, כי אתה יכול לקרוא אותה מהסוף להתחלה ומההתחלה לסוף. המילה סוס היא נחמדה כזאת. גם, הנה, רשמתי פה בפנקסי כדי להדגים. עכשיו נהיה בטח שחור לרגע. הופ! איפה המילה סוס? הנה. סוס? שימו לב, המילה סוס? הופ! נשארת סוס? סוס! סוס! חוץ מזה, המילה סוס נראית כמו תנשמת. אתם רואים, הנה העיניים שלה והנה האף. גור, גור! גור, גור! למה נהייתי שחור לרגע? לא מקובל עליי.